שלום לכל מאזיני ערוץ לאומנות, שמי רמי, וזה פודקאסט מאוד מיוחד שבו יארח את הפרופסור והעתידן דוד פסיג. אז תודה רבה לך דוד פסיג על שהסכמת לקיים את הרעיון. תודה גם לך שהסכמת לשמוע אותי. שאלה הראשונה שלי היא לפרק בספר שלך 2048 על מלחמת 2020, שבפרק הזה אתה מדבר על כך שישראל תכבוש חלק נרחב מלבנון ודרום סוריה בגלל איום שהולך ומתקרב לגבול שלה. ובאמת לפני יומיים מכיוון סוריה נורו 4 רקטות לכיוון ישראל שיורטו, ובשנה, שנתיים האחרונות אנחנו רואים איך איראן מתעצמת על הגבול שלנו. האם אתה חושב לאור אותה הערכה שישראל בפתח של מערכה גדולה בחזית הצפונית שלה? אנחנו בפתחה של מערכה שסיעה יהיה תמרון קרקעי. הדרך היחידה לעצור רקטות בסופו של דבר, זה יכול לקחת 2, 3, ו-10 שנים, זה לא משנה, בסופו של דבר רק יחידות קרקע יכולות להפסיק את האיום הרקטי. לכן אם האיום הזה לא ייפסק, בסופו של דבר אנחנו נהיה בתמרון קרקעי. אתה, יש לך הערכה פחות או יותר לעוד כמה זמן זה יהיה? ב3 שנים הקרובות, 4 שנים הקרובות? ההערכה שלנו הייתה שזה יהיה פלוס מינוס שנת 2020. מדינת ישראל כבר למדה שאם אתה לא עושה את זה טוב ומהר, אז אתה מושך בעיה כמו שאנחנו מושכים אותה עם החיזבאללה ועם החמאס. לכן עם סוריה אני מעריך שהסימון כבר ירד, ואנחנו לא ניתן לזה להיגרר להפוך להיות מלחמת התשה כמו שאנחנו רגילים בה כרגע. באמת אפשר לראות בשנתיים האחרונות הרבה תרגילים של צהל, תרגיל ביוני האחרון ראשית הקציר, שמש היה הכנה לפלישה ללבנון. עכשיו השאלה, בוא נאמר בישראל באמת פלשה ללבנון, היא פלשה לדרום סוריה, כבשה את כל האזור של אליטני וצפון, אולי אפילו בירות, עד דמשק. כמה זמן אתה חושב שישראל תישאר? זה יהיה פשוט תמרון להיכנס ולצאת, או לכבוש ולהישאר? בדרך כלל בתמרונים מהסוג הזה, זה על מנת להיכנס ולצאת, לנקות ולצאת. פוליטית, אבל דברים תמיד מסתבכים. בסופו של דבר, מתחיל דיון מתי לצאת, אחר כך מתחיל דיון אם כדאי לצאת, אחר כך מתחיל דיון מתי לצאת. זה תמיד נמשך כמה שנים. אוקיי, אז אתה חושב שישראל גם יכולה פשוט להיכנס לתוך כמה חודשים לצאת, או אפילו תוך כמה שבועות לצאת? נכון מאוד. כי אני זוכר שכתבת על להישאר עד הסדר עם טורקיה. כן. הקונסטלציות הפוליטיות, עכשיו אנחנו מדברים על המעטפת היותר גדולה של מהלך כזה. מהלך כזה בדרך כלל הוא לא מהלך מבודד. הוא מהלך שיוצר קומפליקציות הרבה יותר רחבות. ויכולה בהחלט להיווצר סיטואציה שבה אנחנו נסכים לצאת אך ורק עם איזשהו הסדר. ואז יבואו הכוחות הגדולים, שזה האזוריים, שזה טורקיה מצד אחד, ארה״ב, יכול להיות אפילו איראן. ואז נעשה הסכם אזורי, וזה יכול לקחת הרבה שנים. עכשיו רגע, פה אמרת אפילו איראן. נכון. כלומר, כבשנו, בוא נאמר, דרום לבנון ועד דמשק, ואנחנו מגיעים להסכם עם איראן, של סוג של הכרה הדדית, ספציפית נכון. עם איראן. נכון. תמיד אתה זה עם אויבים. זה כמו שעכשיו כן. אנחנו עושים הסדרה, היא לא פחות או יותר מאשר עם חמאס. כן, וגם בהקשר הזה, בדיוק לפני שייחסתי לרעיון, נעלתי אותו בספר, אתה מדבר שמערכה ב-2020 בחזית הצפונית, לאו דווקא גם לא תכלול את רצועת עזה. כלומר, אז המעשה... הרעיון הוא לבודד את רצועת עזה, שהיא לא תיכנס לתוך המאבק הרציני באמת שלנו, שזה המאבק כן. בצפון. אבל כמה זה נמנע? כי כשאני חושב על זה, ישראל נניח פלשה ללבנון וסוריה, איראן תפעיל את החמאס ואת הג'יהאד. כלומר, אלו 3 חזיתות, לא? לא, זה לא כך. זה יכול להתנהל כך, אבל במציאות, אם אתה יודע איך לנהל מערכה, אתה יכול לגרום לכך שצד אחד יהיה משותק. הוא לא יעבוד, כמו שקרה כרגע עם החמאס והג'יהאד. כלומר, מה שאתה אומר, ישראל מנסה איכשהו... לבודד. ככה שהיא תוכל להתמקד בעיקר בחזית הצפונית, בלי הדרומית. נכון. וזו גם אחת הסיבות, לפחות מה שאני מבין. להסדרה. מבין שלמה ישראל לא נגררה למערכה מול חמאס בשנתיים האחרונות. נכון. כלומר, מה שראש הממשלה אומר, חזית צפונית בעיקר, זו הנקודה. כן, זה לא דווקא ראש הממשלה, זה בעצם כל החשיבה האסטרטגית שמובאת לפתחו, והוא מקבל החלטה בסופו של דבר. אבל זה הרבה מאוד שלבים עד שזה מגיע להחלטה של ראש הממשלה.
הבנתי, אז עוד שאלה האחרונה בדיוק באותו נושא, אז מה שאני מנסה להבין את הכניסה ויציאה, זה אפשרי להיכנס ותוך כמה שבועות לצאת, ומנסה להשמיד את האיום הרקטי שהוא לא יחזור על עצמו בפעם אחת? כן. כלומר, לא חייבים לשאלה. הרעיון הוא שאתה מחסל, יוצר הרתעה וחוזר ואומר, אנחנו יכולים לחזור שוב. והרתעה ואתה, כזאת? ואתה פשוט, מה שנקרא, מרוויח זמן, ומושך את המערכה שבין המערכות ליותר ויותר שנים. הבנתי, מה שהבנתי מהמערכה הזאת ב-2020 בספר, שאמרת שישראל תפעיל כוח אש לא פרופורציונלי. נכון, על מנת שזה ייגמר מהר. וזה גם שזה מה שאנחנו רואים יותר ויותר. כלומר, אפילו עשרות אלפי הרוגים לצד השני. בבת אחת. מהר מאוד. הבנתי. אעבור לשאלה הבאה, לטורקיה וכלכלתה. אתה מדבר על טורקיה כמעצמה הבאה, ואתה מאוד פורס את זה אפילו בסוף הספר, עם איזו רמיזה לקנייה ישראלית לטורקיה, אבל בשנה האחרונה, בשנתיים האחרונות, טורקיה באיזה משבר כלכלי, וב-2018 את משבר הלירה. שאלה שלי, האם העניין הכלכלי הזה, הוא לא מבטל את הערכה הזאת, או שהוא פשוט הוא חסר חשיבות? שום דבר הוא לא חסר חשיבות. זה המון משתנים שעובדים ביחד. אבל בתהליכים גיאופוליטיים, המשתנה הכלכלי הוא משתנה שיורד בחשיבותו רמות שונות. תראה למשל באיראן, המצב הכלכלי על הפנים, אבל גיאופוליטית הם מתחזקים. עד שהמצב הכלכלי הופך להיות בעל משקל גדול מאוד, לוקח הרבה מאוד זמן. ולכן, טורקיה יכולה להיות מצב כלכלי לא טוב, אבל גיאופוליטית יכולה להיות חזקה. עכשיו מתחזקת, הוא היה בארצות הברית, ארדואן, כן. השבוע. הוא קיבל מעמד שם בלתי רגיל. כן, אני עקבתי אחרי זה. למה? למה הוא קיבל מעמד? הרי הוא רק לפני זמן מה הוא התכסח עם טראמפ בעצמו. נכון, נכון. וטראמפ כרגע מלטף אותו. מה זה אומר? זה אומר קודם כל שאנחנו לא יודעים כמה דברים. זה דבר ראשון. ודבר שני, זה אומר שהאימותים שמסביב לאימות הזה בין ארצות הברית לבין טורקיה, יותר חשובים, ולכן טורקיה וארצות הברית אומרים, יאללה, בוא נשים את הקשקשת שלנו בצד כרגע. יש דברים יותר חשובים שצריך לטפל בהם. זה איראן, זה הקורדים, זה ברית, זה רוסיה לשעבר. בבקשה שהזכרת את זה שארדואן הגיע, כי זה היה מאוד מפתיע, ארדואן הגיע בזוכר נכון 13 בנובמבר החודש, וחודש ושישה ימים אחרי האיום של טראמפ שהוא יהרוס את הכלכלה הטורקית. נכון מאוד. שזה מה? פשוט חתיכת 180 מעלות ב... 360 אם אתה רוצה. ואז אפשר לשאול, אז למה מלכתחילה שטראמפ ייתן את האיום הזה, יהרוס לכם את הכלכלה הטורקית, אם הוא לא מתכוון לממש את האיום הזה? לא, באותו רגע שהוא אומר את זה, קרה משהו, בגלל זה הוא אמר את זה. אוקיי. אוקיי? השאלה, מה קרה באותו רגע? אז זה יכול להיות הרבה דברים. זה יכול להיות שארדואן עבד עליו בעיניים ואמר לו, אני הולך להיכנס רק כ3 קילומטר, ובעצם הוא רואה פתאום שהוא נכנס ומכסח לגמרי את הקורדים. כן. זאת אומרת, הוא עבד עליו בעיניים, ואז הוא... זה יכול להיות גם דברים נוספים שאנחנו לא יודעים. שבאותו פתח ספציפי, חלון זמן ספציפי, באמת הוא יצבן את טראמפ. ואחרי זה, כשישבו החבר'ה שעובדים ברצינות על התוכניות ועל הבנה של תהליכים גיאופוליטיים, הרגיעו את כל המצב ואמרו למנהיגים, חבר'ה, אין לכם ברירה, אנחנו פה, יש פה דברים יותר חשובים, צריך לטפל בהם. כלומר, ואתם צריכים להתקרב, ואז הם מתקרבים. לעשות עוד איזה אינטרס ממשי בטורקיה, אפשר להגיד. נכון מאוד. עכשיו, במה שאמרת מקודם, הזכרת את איראן ובאמת המאומות שיש בהם בשבוע האחרון באיראן, משהו שהתחיל מהעלאת מחיר הדלק שם, אתה, כי יש מין תחושה בישראל שאו הנה יופי, יש מאומות באיראן, יש מאומות בעיראק, אז כביכול אנחנו במצב יותר טוב, איראן נפשו טיפול. אתה אופטימי לגבי, מהמבט הישראלי אופטימי לגבי המאומות האלו באיראן? איראן, איך שהיא עכשיו, כן. היא לא סוסטיינבל. אוקיי. אוקיי? זה סוג של משטרים שבסופו של דבר קורסים. אוקיי? אנחנו ראינו את זה בעיראק לשעבר, ראינו את זה במצרים, ראינו את זה בסוריה, ראינו את זה בלוב, ראינו את זה בהרבה מאוד מקומות. זה משטרים שלא דואגים לאזרחים שלהם, דואגים למשטר עצמו, כדי שהוא יתקיים. בדרך כלל תוחלת החיים של משטרים כאלה זה עוד 40-50 שנה, לא יותר מזה. בסופו של דבר הם קורסים. 40-50 שנים זה אומר ש... היום או בעשור הקרוב המשטר הזה ייפול. נכון. הבנתי. אז
האם נניח המשטר הזה נופל, זה מבטל את התחזית של 2020, של הפלישה לדרום סוריה? בתקווה, כן. כלומר, אז מה שאני מבין, אז הפלישה לדרום סוריה, זו הברירה האחרונה אם המשטר לא קורס. נכון. או שהמשטר מהווה איום ממשי, רקטי. כן. שהופך להיות כל שבוע וכל חודש וכל יום, ואז לא תהיה ברירה, ואנחנו לא מחכים שהוא יקרוס. ואני אעבור לשאלה הבאה, השאלה הזאת היא מצופן העתיד. היא קשורה לנפט, וזה משהו שהוא מאוד עניין אותי לשאול אותך עליו. בצופן העתיד אני זוכר שכתבת עד 2020, נפט יגיע ל... יכול להגיע $200-$300, אפילו $500. ונכון להיום, 21 בנובמבר 2019, היה $56. שאלה מצוינת. אז מה התפספס פה? לא התפספס. אני בספר כתבתי תסריט פרוע, שיש לו השלכות מרחיקות לכת. אוקיי. אני לקחתי את התסריט הפרוע שהוא חבית נפט מקבלת מחיר מטורף. אבל גם זה שהחבית נפט הפכה להיות זולה מאוד, גם זה תסריט פרוע. כן. רואית? וזה תסריט מאיים. זה שהחבית נפט, המחיר שלה מאוד נמוך, זה הפך את רוסיה למאוד אגרסיבית. כי הם בנו על זה שזו תהיה הכנסה שלהם, ופתאום ההכנסה שלהם לא מספקת. זה הפך להיות בעייתי לסעודיה, זה הפך להיות לכלכלות רבות, יותר זול לעשות כל מיני דברים שלא היו עושים אותם, וזה פגע באיכות סביבה, בכל מיני דרכים. אני כשעשיתי את התרגיל הזה, ראיתי איך אפשר שדבר שהוא נראה בלתי הגיוני יתרחש, ויש לו השלכות. אז עשיתי תרגיל כאילו שהוא, שהמחיר יהיה גבוה מאוד, אבל באותה מידה מה שקרה, קרה לצד ההפוך, שהמחיר כן. מאוד מאוד זול, שהוא לא הגיוני, המחיר הזול הזה, ויש לו תופעות לוואי קשות. מעניין אותי לדעת אם בערכה, אם לקחת בחשבון את פצלי השמן. כן, בספר אני מתאר פצלי השמן. כן. אבל זה לא, הבעיה זה לא פצלי השמן. מה שקרה, מה שהוזיל, אחד הדברים שהוזילו את המחיר, זה כמובן עתודות הנפט האמריקאיות. האמריקאים פתאום אמרו, כן. אוקיי, אנחנו משחררים אותם. ואז הם הורידו את ה... וזה קרה בגלל 9-11 בעיקר, בגלל שהם הבינו שהם לא יכולים יותר להעביר הון עתק למדינות שיוצאים מפגעים. זה הרבה מאוד משתנים שחוברים כן. ביחד. אבל בסופו של דבר, זה לא משנה איזה תסריט אתה עושה. זה יכול להיות תסריט לכיוון שהמחיר הוא מופקע לחלוטין, או מחיר מאוד מאוד זול. יחסית כמובן, אפילו לאינפלציה. היום המחיר של דלק הוא פשוט צחוק. כן. זה אחד הדברים הכי זולים. יש כאלה אפילו צוחקים, אומרים ליטר מים עולה יותר זול מאשר, ליותר יקר מאשר ליטר דלק, חבית דלק. בקיצור, זה היה רק תרגיל להראות איזה משהו קיצוני שיקרה, הבנתי. וההשלכות שלו. אני לא יודע אם אתה עדיין חוקר את עניין הנפט, לפי דעתך מה פחות או יותר יהיה המחיר בעוד שנתיים היום? הוא ימשיך המגמה היא ירידה, עלייה? מכל מה שאני קורא כרגע ולומד, המגמה עדיין היא לשמור על האיזון שלו. יש כוחות אדירים שפועלים להוריד אותו, ויש כוחות אחרים שרוצים להעלות אותו, אבל האינטרס גדול מאוד של הרבה מאוד מדינות זה לשמור אותו איכשהו כרגע. ולכן הרעש שיהיה זה קצת למעלה וקצת למטה. מן הסתם שאם יש מלחמה מפרץ הפרסי, אז המחיר מזנק. אתה רואה לאור מה שהיה בשנה האחרונה אפשרות למלחמה מפרץ הפרסי בשנים הקרובות? אני לא, אין לי נתונים על מלחמה מפרץ הפרסי, אבל אחת המטרות של מה שהאיראנים עושים זה להעלות את מחיר הנפט. הבנתי. שאלה הבאה על האיום המצרי, ואני חייב להקריא קטע מהספר. עמוד 193, הספר 2048, פרק מצרים. יש הטוענים כי האיום מכיוונה של מצרים רק ירד למחתרת. ובפרק הזה אתה מתאר את הטופוגרפיה וגיאוגרפיה המצרית, המישור מהדלטה מצפון סיני לישראל, כך שמצרים מרגישה ממש מאוימת, והיא לא יכולה שלא לפחד מהשכנים שלה. והיא גם עוברת תהליכי התעצמות צבאית מאוד גדולים בשנים האחרונות, עם רכש בלתי פוסף של נשק, בניית עוד ועוד מוצבים בסיני. אבל מנגד, בספר אתה לא מתאר לה תפקיד משמעותי במלחמה של 2020, או אפילו 2050. אז מעניין אותי לדעת למה בדיוק. מצרים נכנסה לשלב שבו המעמד שלה ירד מאוד.
אוקיי? והיא קודם כל צריכה לחזק את עצמה ולתחזק את עצמה כדי שהיא לא תמשיך לקרוס. ולכן היא הפכה להיות מינורית במאבקים אזוריים. אוקיי? אפילו במאבק עם האיראנים, פעם היא הייתה זו שהובילה נגד השיעים. היום מי שמוביל זה לא הם, זה בכלל הסעודים. אז בגלל התהליכים הפנימיים שמתרחשים אצלה, היא הפכה להיות מינורית בתהליכים הגיאופוליטיים האזוריים. כשהיא תתחזק ותשוב למעמדה, היא תמיד הייתה אחת הכוחות הגדולים מאוד במזרח התיכון, עם עליות ומורדות. בגלל כמובן המיקום שלה, בגלל הטופוגרפיה שלה, בגלל מאבק איתנים בין צפון לדרום שכבר אלפי שנים מתרחש. כלומר, היא רוצה לחזור להיות ההגמוניה של המזרח התיכון. נכון, היא האח הגדול. ותמיד היו תקופות שבהן היא ירדה במעמדה וחזרה. אז השאלה, אז למה היא לא מופיעה בספר כשחקנית ראשית יותר? בגלל שהיא נכנסה לשלב של קריסה פנימית. כלומר, מה שאני מבין לך, אז כל ההתעצמות הצבאית שלה, היא לא חסרה תועלת, אבל היא לא מה שיחזיר אותה להיות. היא לא כדי להיות תוקפנית, אלא כדי להגן על עצמה. אז מצרים חוששת מהתקפה ישראלית אולי, פלישה ישראלית, יכול להיות דבר כזה? המצרים חוששת בעיקר מכוחות שבאים הרבה יותר צפונה ממדינת ישראל, שזה בעצם איראן, אוקיי? ומדרום האליהם, שזה בעצם לוב וכל המדינות היותר דרומיות לה. דרום על האתיופיה? נכון. אוקיי. אז כמו שאתה אומר שההתעצמות הצבאית לא יכולה למעשה לפתור, יש לה בעיות כלכליות כל כך גדולות וחברתיות כל כך גדולות, אז היא לא יכולה לחזור להיות הגמוניה למרות שהיא רוצה. נכון. הבנתי. עבור לשאלה האחרונה, והשאלה היא על דמוקרטיה. בסוף הספר, בצופן העתיד, אני חייב להגיד שקיבלתי את הרושם שאתה לא בדיוק חובב דמוקרטיה. כלומר, אתה לא בדיוק מאמין בה כפי שהיא כיום. ואתה חוקר המון את העתיד, אז השאלה שלי לך, גם לאור סייבר וטכנולוגיה וכדומה, איך אתה רואה את הדמוקרטיה, את שיטת המשטר, בהמשך המאה הזאת? קודם כל, זה שאמרת שאני לא חובב, זה לא נכון. אוקיי. אוקיי? זה הטוב ביותר שיש בתקופה שלנו. אבל מה שאנשים בדרך כלל שוכחים, זה ששיטות הממשל שהמין האנושי מפתח לאורך ההיסטוריה, נמצאות בתמורה מתמדת. הם כל הזמן בתהליכי שיפור. אוקיי? השיטת הממשל הדמוקרטית כפי שהיא כרגע, החסרונות שלה מתחילים לצוץ כלפי חוץ. פעם, להרבה מאוד אנשים זה היה נראה כאילו זה השיטה האולטימטיבית. קץ ההיסטוריה. כן. אוקיי, זהו, זהו, זהו. לזה שאפנו כל החיים שלנו. מתברר שזה לא כך. מתברר שיש הרבה מאוד תופעות לוואי בדמוקרטיות. מתברר שהרוב לא יודע לממש את הסמכות שלו. מתברר שהפרט וקבוצות המיעוט הופכות להיות יותר דומיננטיות מאשר המעמד שלהם בתוך הרוב. יש הרבה מאוד בעיות היום בדמוקרטיות ברחבי כל העולם הדמוקרטי. זה לא שיש לנו בעיה של מנהיגות. אני רואה את זה אחרת. הבעיה היא לא מנהיגות, הבעיה היא השיטה. היא עדיין צריכה לעבור שיפורים. ואני טוען שהיא עוד תעבור שיפורים במאה ה-21. איך היא תעבור שיפורים? יש ספרות מאוד מעניינת. יש כל מיני אנשים שמעלים כל מיני רעיונות, יש אנשים שמזהים כל מיני תהליכים שמתרחשים. אני טוען שאחד הדברים החשובים שהולכים ויהיו חייבים להשתפר, זה שיטת הממשל, שלא תישען על רוב יחסי בלבד. לא מספיק שיש לבן אדם 50 פלוס נקודה אחד רוב, ואז הוא משתלט על הכל. הוא צריך לייצר רוב הרבה יותר גדול כדי שיהיה לו כוח לעשות, לנהל בכלל, למשילות, מה שנקרא. הסוגיה הזו של משילות בדמוקרטיות היא לא רק במדינת ישראל, כמעט בכל הדמוקרטיות. עכשיו, איך אתה מחזק את המשילות? אז יש כל מיני רעיונות. אחד הרעיונות הנוספים שאני מכיר בספרות זה לתת מעמד לערים במקום לממשל המרכזי. אוקיי. שהערים הגדולות ייקחו נתח גדול מהאחריות של הממשל המרכזי. הממשל המרכזי כבר לא מסוגל לנהל את המורכבות הגדולה מאוד של דמוקרטיה.
יכול להיות דוגמה מה זה בדיוק אומר, שהערים לוקחות את האחריות? כן, למשל, למשל איסוף של מיסים. אוקיי. אוקיי? השיטה שבה הממשל המרכזי אוסף מיסים ומחלק אותו בחזרה, יוצרת לכאורה, בתיאוריה הייתה צריכה לייצר שוויון, אבל היא לא מייצרת שוויון. כי מה שקרה בדמוקרטיה, שיש קבוצות קטנות שהכוח שלהם הפך להיות הרבה יותר גדול מאשר הכמות שלהם באוכלוסייה. והם לוקחים הרבה מהתקציב שאנשים אחרים, שהרוב בעצם נתן. אנחנו מכירים את זה במילים אחרות פה בארץ, אבל אני כרגע מדבר במינוחים של מדינות רבות. והתוצאה היא שהרבה מאוד אנשים, בואו נעשה את זה במצורה מאוד פשוטה, כמות האנשים שמשלמים מיסים, נגיד בכפר סבא, באחוזים, היא הרבה יותר גדולה מכמות האנשים שמשלמים מיסים בירוחם. אוקיי? אז, אבל האנשים שמשלמים מיסים בכפר סבא בעצם נותנים כסף ומממנים את האנשים שלא משלמים מיסים בירוחם. עכשיו, כל עוד זה היה איכשהו סביר וזה לא היה בולט, אז זה היה עבר. כן. היום זה כל כך בולט, זה כל כך בלתי סביר, כי הממשל המרכזי גם לא מצליח לתת לכפר סבא את מה שמגיע לה. אוקיי? כן. ואז אם היה נותן לה את מה שמגיע לה, הייתה אומרת, אוקיי, אז נשאר לך משהו, תיתן למי שאין, או למי שלא, ממנו לא הצלחת לאסוף מיסים. ולכן לאט לאט אנחנו מתחילים לראות בכל רחבי העולם ערים שרוצים לקחת לעצמם בחזרה את הסמכות שנתנו לממשל המרכזי. אבל אין פה בדיוק איפשהו בצורה מסוימת פגיעה במשילות של הממשל המרכזי? לא, הממשל המרכזי מתפרק. אז הוא מפרק מהסמכות שלו. אה, אוקיי, עכשיו שאני מבין את זה, אבל בוא נאמר למשל כדי לי, למשל הבחירות האחרונות, אנחנו כבר ב... מי יודע, אולי בחירות שלישיות, את הדיבורים האלו, בדרך שבה אתה רואה את זה, מה הסיבה והפתרון למה שקורה עכשיו? שזו בחינה. כלומר, שלא מצליחים להרכיב ממשלה, זה איכשהו קשור לשיטת הממשל הנוכחית? כן, ודאי. ודאי. הקבוצות קטנות, אנשים עם 3-8 מנדטים, מחזיקים את הרוב. עושים קירות עיניהם. עכשיו, זה הופך להיות מאוד גס, בוטה. פעם הם היו עושים את זה בעדינות. היום זה, כולם שואפים להיות אותה לשון אוזניים. וזה מעורר אנטגוניזם גדול מאוד אצל המסות הגדולות של הרוב. עד שהם ימצאו את השיטה איך לגבור על זה, איך אתה גובר על זה, אתה לוקח מהממשל המרכזי סמכות. ואז אותם קבוצות קטנות מאבדות גם את היכולת שלהם להיות לשון אוזניים. אה, הבנתי, הבנתי את הנקודה הזאת. ואז מעבר לזה גם אומר העלאת אחוז החסימה עוד יותר? או העלאת אחוז החסימה, או חלוקה למחוזות. ואז המחוז הופך להיות במקום עיר. נתו גם בגרמניה זה ככה, לא? נכון, יש הרבה מאוד מקומות שזה, יש להם כבר מודלים מהסוג הזה. המודלים הם לא חדשים. ומדינה לומדת ממדינה, וכל אחד מסתכל על הניסיון של אחרים, מנסה להביא אותו אליו, מנסה לראות אם זה אפשרי אצלו. אצלנו בארץ אי אפשר לעשות את השיטה האמריקאית של שתי מפלגות. איזו סיבה? כי אנחנו עדיין עם מחלוקות קשות מאוד, וקבוצות עם אינטרסים ממש ממש רחוקים אחד מהשני. וצריך להביא אותה, האינטרסים האלה צריכים לבוא לידי ביטוי, בשיח הציבורי. אבל מה שקרה הוא שהשיטה הזו גרמה לכך, השיטה הנוכחית גרמה לכך שקבוצות קטנות יש להם כוח יותר מאשר המעמד שלהם. הבנתי. ואני אשאל שאלה האחרונה בהחלט, האם אתה חושב שיש מקום לדמוקרטיה נשיאותית בישראל? המטרה הראשונית לפני הקמת המדינה הייתה שתהיה דמוקרטיה נשיאותית. אבל קרה משהו בלתי רגיל, אני התוודעתי אליו רק עכשיו. אוקיי. זה... אני עומד להוציא ספר על עתידה של היהדות, ותוך כדי זה מצאתי את מה שאני מספר לך עליו כרגע, הקונגרס הציוני של 1946. אוקיי. מיד אחרי מלחמת העולם השנייה. הקונגרס הזה נעלם, כאילו הציונות העלימה אותו. למה? היה שם מאבק איתנים בין בן גוריון לבין ויצמן. ויצמן היה נשיא הקונגרס, והוא היה מוכן לקבל כל מיני פשרות, אפילו של אוטונומיה פה במדינת ישראל. ובן גוריון מאוד התעצבן.
והוא ניהל מאבק איתנים באותו קונגרס. בסופו של דבר, ההצבעה הייתה כנגד הנשיא של הקונגרס. התוצאה הייתה באותו רגע, ויצמן התפטר מהתפקיד שלו, ובן גוריון לקח את התפקיד אפילו לא בצורה רשמית. והוא לקח גם את התפקיד של להתחיל להכין את היישוב למלחמת עצמאות. ב-46, שנה וחצי לאחר מכן התחילה המלחמה. זה היה בסוף 46. ויש איזה היסטוריון שעשה על זה מחקר, והוא טוען שכתוצאה מאותו קונגרס, בהתחלה הייתה כוונה להקים מדינה עם משטר נשיאותי. בגלל אותו קונגרס, בן גוריון החליט שאסור שלנשיא יהיה כוח כזה, צריך לעשות ראש ממשלה שעושה קואליציות, כדי שהקבוצות השונות יבואו לידי ביטוי ולא דעה של נשיא. הבנתי אותך. אוקיי. אז תודה רבה דוד פסיג, היה מאוד מאוד מעניין. בבקשה. ותודה רבה לכל מי שהזין, ולהתראות.